שלום לכם מכלכליסט טיווי. נראה כאילו אנחנו בעיצומו של המשבר הפיננסי בעולם ובישראל. הלכנו היום לכנס של מיטב בתל אביב על מנת לראות האם יש איזושהי תקווה לאופטימיות לקראת השנה הבאה. ב-2008 הלכנו בין הטיפות, המשמעות היא לא שלא נפגענו. היה מיתון בישראל, התוצר ירד במשך חצי שנה, שני רבעונים. אם הכלכלה העולמית תלך למיתון, בעיקר באירופה. מיתון זה התכווצות התוצר. הסיכון הזה כרגע קיים בעיקר באירופה, הסיכון של מיתון. ישראל מייצאת לאירופה מעל 30% מהתוצרת שלה. אז ברור שכשכולם נרטבים, גם ישראל תרטב במקרה הזה ותיפגע. אבל אני לא צופה שאנחנו נגיע למיתון. גם אם אירופה תגיע למיתון, אנחנו נגיע להאטה בקצב הצמיחה, אז שנה צמחנו קרוב ל-5%, בשנה הבאה אנחנו מעריכים שנצמח בערך ב-3.5%. לגבי המשקיעים, מבחינת המיקרו, יש איזה שהם תחומים במניות, סקטורים מסוימים שאתה ממליץ, לטווח הקרוב, לטווח הארוך? בהסתכלות באמת ארוכת טווח של שנים, אז יש הזדמנויות. קודם כל, נושא הבנקים, שדיברתי עליו גם כאן בכנס, שנסחרים הרבה פחות מהון עצמי שלהם, יודעים לייצר בשנים נורמליות תשואה סבירה של נגיד 10%, אפילו 9% שמרני על ההון בשנים סבירות. מניות הגז הם גם השקעה היום לגיטימית, אני מדבר על מניות של חברות שמצאו גז, לא סיפורים באוויר. יש הרבה חברות גם בתחום הביומד למשל, וכאן בוודאי שאי אפשר לדבר על תקופה קצרה, כי ביומד מטבעו זה השקעה ארוכת טווח, גם חברת הביומד עצמה, ודאי המשקיעים צריכים פה המון סבלנות. מניות בנקים, מניות ביומד, שני קצוות, שאחד מתאים לסוג משקיעים מסוים, ושני מתאים לסוג משקיעים לגמרי אחר. כן? המכנה המשותף לשני סוגי המשקיעים, זה הצורך בסבלנות.